כדור חוזר, שולפרן, 6 שניות, 5 שניות, אובסון יכול להשוות, יכול לנצח את המשחק, סקוטי אובסון, זורק, בפנים! סקוטי אובסון מנצח את המשחק הזה עבור נהריה! לא להאמין! נהריה מנצחת פה, שימו לב לשעון למעלה, אובסון, אובסון מוציא בזמן! כמו גדול, זה שלשה מנצחת, זה 1-0 בסדרה הזאת לנהריה שגונבת את יתרון לביתיות בסטייל כמו גדולה. ותחליף את ה-MVP. גול של הערב הזה, תראה את זה, קרוב היה אליו ג'רל, זה 1.5 מטר מחוץ לקשת, סוויש! נהריה הפסידה אצלה בבית